הלאה, הבא בתור. אוקיי, רוצה להפסיק לאונן, אבל זה קשה כשיש גישה לכל תוכן שיוצא. איך להתגבר על זה? או, שאלה טובה דווקא. איך מפסיקים לאונן? בא לי להפסיק לאונן למשך חצי שנה, איך מצליחים? יש לי וכמעט כבר לנו סמארטפון, שתמיד יש לנו גישה לכל תוכן שתרצה. איך מתגברים על זה? קודם כל, וואי, אתה בן 20, תוותר. אחי, זה קודם כל, זה גם הגיל שלך, זה קשה, זה לא פשוט. גם הרבה מאוד גברים נשואים מאוננים, כאילו, מה זה הרבה? הרוב המוחלט, המוחד. זה קשה, זה קשה. והרוב, ומי שלא, או שהוא נמצא במערכת זוגית מחורבנת, או שהוא מקבל כל כך הרבה סקס עד שהוא לא צריך. עד שהמוח שלו ממש נקי משפיך. מה שאני גיליתי ובדקתי ושאלתי חברים, כן, שאלתי חברים, זה שאוננות היא הרבה פעמים, זה לא דווקא הצורך בסקס. זה הצורך בלהימנע משעמום, זה למתקדמים מי שרוצה להירדם. טוב, באמת, אני לא צוחק. למתקדמים. כי הרי אתה ממקד את כל האנרגיה שלך בפלג הגוף התחתון. ואז כביכול הראש שלך מתנקה ואתה נרדם. אמיתי. וגם הרבה פעמים זה עניין של חוסר בחום ואהבה. אוננות. שאתה מרגיש איזשהו סיפוק רגעי, מה שלואי סי-קיי אמר, kind of satisfied with your product, and then you die. אז בעניין הזה, קודם כל זה איזושהי עבודה עצמית מאומצת. כלומר, yeah. מבחינתך זה אמור להיות, קודם כל, לפני שאתה מתחיל ופותח באופן אוטומטי את הפורנהאב או מה שאתה לא פותח, אתה צריך לחשוב על עצמך, למה אני עושה את זה? האם אני רוצה את זה כי אני רוצה? האם אני רוצה את זה כי אני מדחיק משהו אחר? ובדרך כלל 90 ומשהו אחוז מהפעמים אתה תבין שאתה מדחיק משהו אחר. אבל זה לפני שאתה פותח את המילף VR בפורנהאב, או לא יודע מה הקטע שלך. או לא יודע מה, את הטרנסג'נדר אינל סקס, אני לא יודע מה הקטע שלך. אתה בא, בודק, ואומר לך, אוקיי, למה אני עושה את זה עכשיו? כן, צריך ואז להבין את הרגשה. אם תתגבר על הסיפור הזה, אתה פתאום תראה שאתה מתחיל להיות אילון מאסק, אחי. פאקינג, יהיה לך מלא זמן לדברים, וכוח, ורצון, ויוזמה. עוננות מונעת יוזמה, אחי. אני מסכים, אני מסכים. תחשוב על זה. גברים בני 40, שאישה שלהם עם ילדים, וזה אומרת, כאילו, רוצים לצאת עם האישה או משהו כזה, רוצים לעשות סקס, אם הם מעוננים, אומרים, טוב, אין לי כוח לזה. אוקיי, עצות, עצה טובה. למצוא את אלוהים. לא, סתם. וואי, זה עצה הכי גרועה בעולם הזה. האמת, כן. הייתי אומר, תתחיל למלא את הזמן שלך שאתה נמצא עם אנשים אחרים, באותו חדר, בין אם זה במכון כושר, או בין אם זה משהו כזה, כדי שפשוט למלא את הזמן. זה פתרון אחד, וזה פתרון לא רע. תפסיק להיות בן 20, תמצא חברה שתעשה את זה בשבילך. כן, פשוט תתפוס איזה מישהי ותזיין לה את המוח החוצה מהזה, מהגוף שלה. כן, אני לא מכיר מישהי שהיא, כאילו, שאם אתה בקשר איתה, היא תסרב לזה. אלא אם כן פישלת במשהו. כן, איך הם עבוד? כן, המחשבה, בדיוק המחשבה הזאת, הראשונה כזאת, לפני שאתה פותח את הפורנו, אתה צריך לבדוק מה היא. זה התחלה של התהליך. כן, בויפאסנה מדברים על זה מלא, שכאילו לפני שאתה עושה פעולה, איזושהי פעולה, אתה חש משהו בגוף. זה למה אתה עושה אותה. זה אגב למה אחרי ויפאסנה, הרבה אנשים נגמלים מכל מיני דברים, בין אם זה סיגריות, בין אם זה קפה שהקסניה נגמלה, בין אם זה הרבה דברים. כן. בהחלט. כן, אני מבין. כן, גם אני, לא משנה. כן. לא חושב שאומר. ניצלתי את הלוקדאון כדי להפסיק לעשות לא מדיטציות. כדי לעשות לא מדיטציות ולהפסיק לא עונן. לא עונן. לא רוצה, לא זה. האמת שזה לא זה, האמת שזה היה להפסיק לעשן. תפסיק כבר לעשן.